בעניין של מה שעובר עכשיו, ניסיון של פחדים וחרדות, עצה ראשונה, זה, אמרנו את זה, נחזור, לא להקשיב הרבה לזה, לכל התקשורת. כי צריך לדעת, כל מה שהם מדברים, זה סברות שלהם באלמה, וכל אחד את הגיגי ליבו שופך ואומר, וזה, רובה דרובה זה בלבול ראש. פשוט הם מבלבלים את הראש. סתם, מסכנים, צריך להתפלל עליהם, כן, שעסקו. לגבי הנקודה, זה כתוב בכל הספרים הקדושים, שיש מלחמה למטה, יש מלחמה למעלה. זה באמת המלחמה היא רוחנית לגמרי, והיא הולכת רק על נקודה אחת, זאת אומרת על יסוד אחד, יסוד אחד. הקדוש ברוך הוא רוצה להביא את הגאולה, וגם הקדוש ברוך הוא רוצה להביא את הגאולה ברחמים, אבל אנחנו צריכים פשוט להרים את העיניים למעלה. זה כל מה שהוא רוצה מאיתנו. הוא אפילו לא דורש מאיתנו להיות צדיקים. הוא רק אומר לנו, תתבוננו אליי. זה כתוב שלפני, כשמגיע זמן שעם ישראל צריך לקבל השפעה גדולה, עם ישראל חייב להכין את עצמו לקראת ההשפעה הזאת. עכשיו, מה עם ישראל יכול להכין את עצמו? בפרט שאנחנו מקווים מאוד, וככה זה, כל הסימנים נראים, שאנחנו מדברים על גאולה או שינויים גדולים לטובה בעולם. אז מה אנחנו יכולים לעשות בשביל זה? באמת כלום. באמת אנחנו לא יכולים לעשות כלום. אנחנו יכולים לעשות דבר אחד, רק לבקש מהקדוש ברוך הוא שהכל יהיה ברחמים ובחסדים. זה עיקר התפילה שלנו. וכמו שהזכרנו, באמת רובה דרובה של עם ישראל, הם, אפשר להגיד עליהם תמימי דרך, אשרי תמימי דרך. וגם כשעושים טעויות ומתנהגים לא בסדר, זה גם הם בדרך כלל לא אשמים. זה התרבות, זה התקשורת, זה המדיה. פשוט עושה הצפה וטמטום מוחי. זה דבר נורא. צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, פשוט שנפנה אליו. נפנה אליו בצורה הפשוטה ביותר. ואתמול אמרנו עצה. אפשר לראות, אחד הדברים שהכי אדם מחובר אליו בחיים היום, זה הפלאפון. זה ממש פלא עצום. אני לא מדבר כבר על מכשירים חכמים, אפילו על מכשיר פשוט, רגיל. בוא נעשה, שכל אחד יצייר בדעתו. מה יקרה? 5 דקות הוא לא מוצא את הפלאפון. זה ממש כמעט על סף החרדות, אדם נכנס לזה. זה כזה התקשרות, וזה כמו שהזריקו לנו את זה לתוך העורקים. מה אנחנו צריכים לעשות? מה אנחנו צריכים לעשות? לזכות ולהתפלל על זה, ולזכות שכך יהיה לנו עם התהילים. שהספר תהילים, התיקון הכללי, שמות הצדיקים, ליקוטי תפילות, יהיה לנו כמו הפלאפון. ממש כמו שאנחנו צמודים וכל כך מרגישים שצריכים את הפלאפון, ככה היה לנו את זה עם התהילים. עכשיו, למעשה כך, מי שבאמת הולך עכשיו ורוצה את הקדוש ברוך הוא, יותר צדיק, פחות צדיק, עולה, יורד, זה לא באמת מה שמשנה כרגע. כי קודם כל אנחנו באמת לא יודעים מי בעלייה, מי בירידה, מי צדיק ומי לא צדיק. זה, על פי רוב זה דמיונות, זה טעויות. זה לא הולך לפי מה שאנחנו חושבים. היום, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תבקשו ממני, תפנו אליי. אני אבא שלכם, אני אוהב אתכם. אני לא רוצה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיהיה דינים בעולם. הקדוש ברוך הוא רוצה להביא את כל הגאולה ברחמים וחסדים. פשוט צריך לפנות אליו. עכשיו, יש צד, שמעתי מכמה צדיקים, גם מהרב וגם מאות צדיקים שמעתי, שיש בחינה שיכול להיות שיצאנו ידי חובת הדין במה שקרה. יש צד כזה. אם אנחנו, אם עם ישראל עכשיו ייקח את כל הדברים הנוראים שקרו, ניקח את זה להתעוררות, אנחנו יכולים שיצאנו ידי חובת מידת הדין. היה מידת דין נוראה במה שקרה. אני שמעתי שהרב אמר שזה המתיק הרבה הרבה מאוד. הייתה צריכה להיות איזו גזירה נוראית על עם ישראל, וזה ביטל אותה. עכשיו, מה הלאה אנחנו באמת לא יודעים. אבל מה שאנחנו כן יודעים, ככל שעם ישראל יתעורר בתפילה, בתשובה, על הרחוקים שלא יודעים, אנחנו צריכים להתפלל בשבילהם, שיזכו להתעורר. זה למעשה הדבר הכי חשוב. ונגיד דבר, אין ממה לפחד. באמת אין ממה לפחד כלום. אדם שהולך עם הקדוש ברוך הוא, אין לו ממה לפחד משום דבר. כי מה יכול להיות הכי גרוע? בוא נגיד, מה יכול להיות הכי גרוע? מה? הכי גרוע זה מה שהרב אמר, שהשמאלנים אפילו, מי שזכר, הוא עלה ומחה. אף בלי אלו כולה להיות שם.
נכון, בדיוק, נכון, נכון. לאכול יותר, מה שכתוב בספרים הקדושים, ראיתי כמה וכמה צדיקים שכותבים, שמי שנהרג על קידוש השם, זה זכות מיוחדת, והרבה צדיקים לא זכו לזכות הזאת. מה יכול להיות הכי גרוע? בעזרת השם, שאף יהודי לא יהרג, ושאף יהודי לא ייפגע, ושלא יהיה שום צער בעם ישראל. והכל יהיה רק ברחמים וחסדים. אבל באמת אין, באמת אין, אין מה לפחד. מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא, אין לו מה לפחד. רק אנחנו רואים, היצר הרע, סמך מם, זה ממש כמו שעם ישראל היו בעננים, תחת ענני הכבוד שיצאו ממצרים, והמלאק בא. עכשיו, אין רשות למלאק להיכנס. אין להם רשות באמת להתקרבנו. מה הם עשו? מה? עשו רעש כדי להפחיד את עם ישראל. זה... ומי אלה שפחדו והענן פלט אותם? מי זה היה? שבט דן, גוש דן. זה גוש דן, זה הכי הרבה פחדים זה, בגוש דן. פה זה האזור של שבט דן. זה הגבול קרוב לפה, אנחנו לא יודעים בדיוק, אבל זה באזור הזה בכל אופן. אבל באמת, הנקודה שלנו זה ההתחזקות באמונה. עכשיו, להשתדל להקשיב כמה שיותר לשיעורי תורה שקשורים לאמונה. במה שאדם מתחזק, שיקח את זה. דבר שני, שיחות חברים. דבר שלישי, הרבה התקשרות עם הצדיקים. לקחת את הספר שמות הצדיקים, או אם אין לאדם, או שעכשיו כרגע הוא לא במצב שהוא יכול, שיגיד שמות של צדיקים. הרי אני מקשר את עצמי לכל הצדיקים, ולהגיד שמות של צדיקים, מה שאדם זוכר. להגיד, להתחיל, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד, להגיד שמות של צדיקים. ולבקש שבזכות הצדיקים יאיר בתוכו האור של האמונה והביטחון, שלא נפחד. דבר נוסף, הזכרנו את זה, נגיד את זה, כי זה בנקודה מאוד חשובה, זה העניין של שיחות חברים. אם יש חברים שאפשר ביחד איתם להתחזק, זה איש לרעהו יאמר חזק. זה גם אחד התיקונים הגדולים, זה העניין של השיחות חברים. למעשה זה קשור לפרשת השבוע בבראשית, שנשים לב, ההולדה הראשונה בעולם, אחים, כבר היה ביניהם כעס, מחלוקת, קנאה עד כדי רציחה. עכשיו צריך לתקן את זה. עכשיו, כל פעם שמקפידים, גם עם אנשים קרובים, בבית, חברים, בעבודה, משפחה וכן הלאה, מקפידים, להשתדל מאוד להמתיק את ההקפדות. לא להקפיד. לא להקפיד. גם אנשים עושים שטויות, רוב השטויות שהם עושים זה מתוך טירוף הדעת, בלבול דעת. להשתדל מאוד לא להקפיד. ובעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שהגאולה כנראה נראה שהולכת ומתקרבת. לא יודעים להגיד בדיוק, אבל נראה ככה. רק שזה יהיה ברחמים. זה הבקשה שלנו. שלא יהיה במידת הדין. אני לא זוכר אם אמרנו את זה ביום ראשון, אבל ראיתי מאמר של רבי אלחנן וסרמן, אז הוא אומר שמה, שכדי שאדם יהיה מוכן לגאולה, הוא לא צריך אפילו להתגבר על השגגות, אפילו מזיד. אפילו אם הוא עושה עבירות, למה בדור שלנו קשה למצוא מישהו מזיד. אפילו אם הוא ממזיד, הוא יכול לקבל פני משיח צדקנו. רק מה? מה צריך שיהיה? אל תמרוד בשם. אז הנקודה, לעבוד על הנקודה של המרד. נקודת המרד זה תיקון גבוה מאוד, אולי היום קצת נראה את זה, זה תיקון מאוד גבוה, הנקודה של המרד. מה זה הנקודה של המרד? זה כעס על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה ניסיון מאוד גדול שיש לכל אדם. לכל אדם יש את הניסיון הזה, כי זה קשור לחטא אדם הראשון, לכן זה מושרש בתוכנו, הנקודה של הכעס. לעבוד מאוד, ואם אדם מרגיש שזה קשה, שממש יבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי לקבל את ההנהגה שלך, תעזור לי לא לכעוס עליך, לא להקפיד עליך, לא למרוד. אז אומר רבי אלחנן וסרמן, כותב שכשאדם לא כועס, לא מורד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא ראוי לגאולה. הוא מוכן לגאולה, אפילו אם הוא מזיד, חידוש עצום, מה שהוא כותב. אפילו אם חלילה יש לו עבירות מזיד. כי למה? כי עבירות מזיד, גם בפרט בדור שלנו, הן קשורות בעניין של בכל העניין של השוגג. זה טירוף הדעת כל מה שקורה, כל היצר הרע שמשתולל בעולם. אפילו אם חלילה אדם לא מחזיק מעמד, שיצעק מהמקום שבו הוא נמצא. מכל מקום. ועכשיו זה, יש בשמיים, יש את רצון מאוד גדולה, מאוד מאוד גדולה לקבל את התפילות שלנו. זה קצת לגבי המצב.
גם היה מצב. שנזכה שספר תהילים יהיה במקום הפלאפון. אני רוצה שנזכה להיות צמודים לספר תהילים, כמו שאנחנו צמודים לפלאפון. שאם חמש דקות אנחנו לא שומעים איזה צלצול, קבלים איזה הודעה בתהילים, נרגיש לחץ, נרגיש איזה מתח. אז נגיד עוד מזמור. אדם יגיד, סליחה, אני במתח, אני חייב. פה הוא הולך לעשות שיחה, הוא מקבל איזה הודעה, מסתכל באיזה אפליקציה. שיהיה עוד מזמור בתהילים, שזה הבחירה שלנו. מה עדיף, אם יש לדעת אפשרות של גמרא, תהילים או... בפשטות, ככה, אני אגיד לך מה ששמעתי מהרב. הרב אמר שבעיקר הוא דיבר על גמרא ותהילים. מי שיכול ללמוד גמרא, משמע מדבריו שיש נטייה שיחזיק את הראש בגמרא. יש שיחה, אני לא יודע אם סיפרתי, לפני 20 שנה בערך, אני זוכר, הרב אמר, זה מה שהיה בחינה נבואה, הרב אמר, מי שלא יחזיק את הראש בתורה, בכלל ובפרט בגמרא במשנה בהלכה, אז הרב אמר כשיבוא משיח הוא יהיה מאוד מבולבל, גם אם הוא יהיה איש כשר הוא יהיה מאוד מבולבל. למה? כי הלימוד עוזר לה המחשבה להיות מסודרת ומיושרת, ועיקר המלחמה זה עכשיו בתוכנו. אתמול דיברתי עם איזה מחנך מאוד חשוב בירושלים, אז הוא אמר לי אני הרבה יותר מפחד מהחרדות בתוך הבתים מאשר מהטילים. זה אומר, זה ודאי יזיק הרבה יותר החרדות. יש סיפור ידוע על הבן איש חי, שהיה פעם מגפה בבגדד, והבן איש חי גילו לו משמיים שיש דין 5,000 אנשים ימותו במגפה הזאת. אז הוא אמר, הבן איש חי דיבר על זה לחזק בתשובה ואמר על זה, סופו של דבר מתו 20,000. שאלו את הבן איש חי איך זה יכול להיות, אז הוא אמר להם, 5,000 מתו מהמגפה ו-15,000 מתו מהחרדות. החרדות יותר מסוכן בעצם, מעצם המלחמה. בסדר, אבל כשזה קורה, זה קורה. זה מציאות, הלוואי שהיינו יכולים להחליף את זה כמו חשמל, מכבים מדליקים. אלא לדעת שזה ההתחזקות שלנו, זה הדרך, זה התמרור בדרך שלנו של ההתחזקות והנקודה הזאת. זה נראה שכדאי לשלב, רק אם כל עוד אדם יכול גם ללמוד גמרא, אז משמע מדברי הרב שהגמרא עדיף. הוא אמר, אני לא שמענו, הוא אמר ילדה מגיל 6, ילד מגיל 7 שעדיין לא יכולים ללמוד גמרא, ספר תהילים כל יום. זה מה שישמור עלינו. אבל ישמור עלינו קודם כל גם מעצמנו, מה שקורה, מה שקורה בתוכנו. עכשיו נחזור קצת לסיפור הראשון, גם פרשת בראשית, נגענו בכמה נקודות, אני רוצה להגיד קצת הקדמה קצרה, שהיא למעשה יסוד כל בריאת העולם, ההקדמה הזאת. וזה מובא בזוהר הקדוש, זה מובא, אבל יותר בהרחבה בכתבי רבנו ארי ובפירושים על רבנו ארי. רבנו ארי כותב שמתחילת הבריאה, הבריאה התחלקה למעשה לשתי הנהגות, שתי מצויות, משורש הבריאה עד סוף כל דרגין. ההנהגות האלה נקראים חסדים וגבורות, או כמו שהזכרנו, אורמה, אורבן. למעשה כל המציאות מתחלקת תמיד לשתי הבחינות האלה, בכל מקום, בכל אתר. יש בזה הסברים, פירושים, תורות, על דברים שהם עליונים, רוחניים מאוד. כלומר, בעולמות העליונים זה גם מתקיים כל העבודה של העניין של החסדים והגבורות. אבל אנחנו רחוקים מזה. מה אנחנו מבינים מה קורה בעולמות רוחניים? זה נסתר מאיתנו. הנקודה היא שהעניין של החסדים והגבורות זה מתגלה בתוך האדם עצמו. בתוך האדם עצמו מתגלה כל הנושא של החסדים והגבורות, והחסדים זה נקרא הנשמה האלוקית או השכל האלוקי, והגבורות זה בתוכנו זה הרצון והצורך לקבל חיות, שמחה ותענוגים. לכן כל הבריאה זה למעשה ההתמודדות בין השכל האלוקי לבין הרצון לקבל, הרצון וצורך. אנחנו חייבים לקבל חיות, שמחה ותענוג. אין כזה דבר שאדם יגיד אני לא צריך לקבל.
אם אדם לא אומר שהוא לא צריך לקבל, צריך למדוד לו ישר את הדופק. אדם חי, חייב לקבל, להתחבר עם איזה צינור של, של חיות שמחה ו, ותענוגים. אחרת מה הוא יעשה? הוא יתאפס על הקירות. הוא לא יכול להחזיק את עצמו. מתחילת בריאת העולם, היה את שתי הבחינות האלה, והבחינה, המקום של הרצון והצור לקבל תענוג הוא מאוד גבוה. זה מקום מאוד מאוד גבוה בבריאת העולם. מדוע? כי בעצם זה תכלית הבריאה. כי הקדוש ברוך הוא, זה הרמח"ל כותב, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם כדי להיטיב איתנו. כדי שהוא יטיב איתנו, מה הוא עשה כדי להיטיב איתנו? יצר בתוכנו צורך ורצון לקבל את ההטבה הזאת. ואם לא היה בתוכנו רצון וצורך, אז למי הוא יטיב? המשל הדבר, כדי להוריד את זה הלכה קצת לענייננו, זה בעל הסולם אומר את המשל הזה. שאם אנחנו נבדוק, כל אדם רוצה לאכול וצריך לאכול וגם אוהב לאכול. כל אחד. אוכל זה דבר, אחד הדברים שמסמכים אותנו בחיים. ואדם רוצה שהמאכל יהיה טעים. זה גם בסדר, לגיטימי, כמו שאומרים, חוקי, להיות רוצה שהמאכל יהיה טעים. נשאל את השאלה, מה התבלין הכי טוב למאכל? התבלין שהוא משפר את כל המאכלים, יכול להפוך מאכל לא כל כך טעים או לא כל כך טוב, למאכל הכי טעים בעולם. רעב. הרעב עושה את המאכל למאכל הכי טעים בעולם. זה, אם אדם שבע, ייתנו לו את הארוחה הכי טובה. הוא בכלל אין לו רצון עכשיו לאכול. אם הוא רעב, תן לו תפוח אדמה במים, הוא ירגיש גן עדן, אם הוא מאוד רעב. זאת אומרת, הרעב בעצם עושה את כל התענוג של האכילה. זה משל. הנמשל של הדבר, זה, כך זה גם ברוחניות. ההשתוקקות לקבל את אור השם, הוא עושה את התענוג שאנחנו מקבלים את אור השם. זה ממש כמו בגשמיות, ככה זה גם ברוחניות. לכן הקדוש ברוך הוא ברא את כל הבריאה בשתי הכוחות האלה. וזה בפרשת השבוע, בבראשית שקראנו, זה מה שכתוב, זכר ונקבה ברעם. מה זה זכר ונקבה ברעם? זכר זה הנשמה האלוקית, הנקבה זה הרצון והצורך לקבל, וכל נברא כלול משתי הכוחות האלה בתוכנו. כל הדורות, למעשה ככה, מתחילת בריאת העולם, אפילו ניקח את הזמן שנקרא הצלת העולמות, שזה עולמות האצילות ומעלה, שזה לא כתוב בתורה, כמדומני שהזכרנו את זה ביום ראשון, אם אני לא טועה, שהתורה מתחילה בעצם מהנבראים. קודם הנבראים היו עולמות רוחניים עליונים. משורש הבריאה היה כבר פירוד בין הזכר לנקבה, בין החסדים, בין הגבורות, בין השמה האלוקית, בין הרצון לקבל. אלא שהפירוד למעלה הוא לא דומה לפירוד למטה. למעלה הוא כולו קודש. מה הכוונה? אין לנבראים העליונים אין רצון לקבל ממקום אחר. יש להם רצון לקבל, והם צריכים, מלאכים צריכים להתפלל על זה וכן הלאה, ויש גם יותר גבוה, אבל שם אין פירוט בין הנשמה האלוקית, בין האור של החסדים לבין הצורך לקבל. תמיד זה מאיר. מאיר במידה, מאיר בדרך מסוימת, אבל זה תמיד מאיר. מה החידוש של העולם שלנו? החידוש של העולם שלנו שיש פירוד בין הרצון לקבל לבין הנשמה האלוקית. וזה דבר אחד. דבר נוסף, הפירוד הזה זה לא רק שיש פירוד וקשה לקבל פה את הנועם האלוקי ואת האור האלוקי, אלא שבה הקדוש ברוך הוא ברא גם כוחות ומציאות שלמה שתגיד לנו, אתה לא רואה שאצל הקדוש ברוך הוא זה קשה? בוא תקבל את זה ממני. וזה העולם הזה. כל התאוות של העולם הזה, כל הרצונות של העולם הזה, למעשה זה הקדוש ברוך הוא ברא כוח שיפתה אותנו ויגיד לנו, למה אתה צריך את זה מהקדוש ברוך הוא? מה רע בזה? במסיבות וכן הלאה, לפחות היה אפשר להגיד את הדוגמה הזאת עד שמחת תורה, אולי עכשיו כבר קשה להגיד את זה, אבל אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא ברא פה בריאה שמפתה אותנו. לכן העולם שלנו זה הפירוד הכי גדול בין הנשמה האלוקית, השכל האלוקי, לבין הרצון לקבל. כי פה אפשר לקחת את הרצון לקבל ולהוריד אותו לשול תחתיות, שזה הנפש הבהמית, שלקבל את כל התענוגים רק מהעולם הזה. ולכן גם העבודה שלנו זה העבודה הכי קשה. להתחבר מהמקום של העולם שלנו עם השכל האלוקי זה הדבר הכי הכי קשה. אבל אם יש פה פירוד,
אומר רבנו ארי, חייב שיהיה שורש לפירוד הזה בכל מדרגה ובכל מקום. זאת אומרת, אין מציאות שתתגלה למטה שאין לה שורש למעלה. והשורש למעלה זה היה בעולם העליון ביותר, היה, לא היה פירוד, אבל היה הכנה לפירוד. בעולם מתחתיו היה כבר פירוד דק שבדקים. אחר כך הפירוד הלך וגדל, הלך וגדל, עד איפה קיבל את הפירוד הכי גדול? כמו שאמרנו פה בעולם שלנו, שזה נקרא עולם העשייה. אבל למעשה בכל העולמות כבר היה הכנה לפירוד שיהיה בעולם שלנו, ואפשר לראות את זה בפרשת השבוע. פרשת השבוע נראה את הסדר של השישה ימי בראשית, כי השישה ימי בראשית הם הכנה למציאות האדם בעולם הזה. כל פרט, כל התקדמות בבריאת העולם מלמדת בעצם את הפירוד הזה, את השלבים של ההכנה לפירוד הזה. קצת דיברנו על זה, קצת נתבונן בזה היום קצת יותר בעומק של הדבר. כיצד אנחנו רואים את זה בסיפור של בראשית, של בריאת העולם, בששת ימי בראשית? למעשה כל השישה ימי בראשית היה לקראת הבריאה החשובה שהיא תכלית הבריאה, וזה האדם. לכל זה היה הכנות לקראת זה. ומה היו הכנות? להכין את הבריאה, את כל העולם, לעבודה לאדם הראשון, לאדם וחווה, להכין להם את העולם לעבודה. אז נראה איך היה בעצם הפירוד, איך היה הפירוד ומה המשמעות שלו לגבינו עכשיו בפירוד שהיה בששת ימי בראשית, שאנחנו מתקנים אותו, כי זה עבודתנו לתקן את הששת ימי בראשית. ביום הראשון הזכרנו את זה, איפה אנחנו רואים את הפירוד בין החסדים לגבורות, בין הנשמה האלוקית ובין הצורך לקבל? זה נרמז, זה רבנו ארי ועוד ספרים כותבים את זה, במה שכתוב ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור. יהי אור זה הנשמה האלוקית, זה האור של הנשמה האלוקית. לכן גימטריה, סימן לדבר, שגימטריה של המילה של יהי אור זה 232, אור הלב, 232 זה רלב, וזה כנגד ארבע שמות הוויה שהם שורש לאור האלוקי, הנשמה האלוקית שלנו, אפ סג מה בן. ויהי אור זה כבר עוד שש, זה הגיע, הגענו ל-238, שזה רחל. רחל זה בחינת הרצון לקבל, המלכות, השכינה, הצורך לקבל, זה בחינת רחל. אבל פה היה פירוד דק מאוד. בפירוד של היום הראשון, זה היה בבחינת פירוד שנקרא פירוד של האור הגנוז. מה הכוונה הפירוד של האור הגנוז? שלמעשה יש שני דברים, אבל הם כל פעם בחיבור. הם כל הזמן מחוברים. כמו שיהיה לעתיד לבוא. כשבוא משיח צדקנו, אז הכל יהיה מחובר. אז יהיה לנו רצון וצורך לקבל, אבל כל הזמן נקבל. לפי הזמן והמקום וכן הלאה. זה היה ביום הראשון. ויש לנו עבודה לתקן את הפירוד של היום הראשון. כי ברגע שכבר היה פירוד, כבר יש לנו עבודה בזה. ביום השני כתוב, ויאמר אלוקים יהי רקיע מבדיל בין מים למים. אם הפירוט של ויהי אור, יהי אור ויהי אור, זה בשורש עמוק מאוד של הנשמה שלנו, פה זה כבר הרבה יותר באתגליה. הפירוט של היום השני הוא כבר הרבה יותר באתגליה. כי זה ההבדל, הרקיע זה מסך. פרסה, מסך, מחיצה, חציצה, בין המים העליונים לבין המים התחתונים. המים העליונים, כמו שהזכרנו את זה כמה פעמים, המים העליונים זה העולמות הרוחנים, שאין שם יצרה, אז הכל טוב שם. אז שם זה נועם שאין לנו מושג להבין מה הנועם שיש במקום הזה. ואילו המים התחתונים זה העולם שלנו. המסך, הרקיע שהוא מסך בין המים העליונים למים התחתונים, למעשה זה עיקר עבודתנו בעולם הזה. מדוע? כי זה יוצר את כל המצוקות שבלב של האדם. המים זה מסה אור הלב. זה המים שבתורה מרמז על בחינת הרגשות שיש לנו בלב, וכל הרגשות הלא טובים שיש לנו בלב. דיברנו על חרדות, פחדים, עצבויות, דיכאונות, כעסים, הקפדות. כל הבחינות האלה למעשה זה בגלל המציאות של המים התחתונים. במים העליונים אין את זה. אנחנו אפילו לא יכולים להבין איך יש מציאות חיים שלמה. אדם לא מפחד, אדם לא עצוב, אדם לא דואג, אדם לא כועס, אדם לא מקפיד. אי אפשר להבין את זה. בעזרת השם, אנחנו מקווים, עד הבוקר כבר זה יהיה. יהיה איחוד בין המים העליונים ומים התחתונים. אבל לעתיד לבוא, אז נבין בכלל באיזה עולם חיינו. כמו שהגמרא במסכת סוכה אומרת, שלעתיד לבוא כולם יפקו. הצדיקים יפקו כי הם יראו מה הם עברו.
והרשעים יפקו, למה הם לא יתגברו? אז הגילוי יהיה, אנחנו לא נגלה עכשיו איזה מציאות טובה, מציאות אחרת לגמרי. אין לנו אפילו השערה, הרגשה סברה במה שיהיה ברגע שיבוא משיח צדקנו. כי אז יהיה, הרקיע יתבטל, הרקיע בין המים העליונים יתבטל, המים התחתונים יהיו מים עליונים, ויהיו יותר עליונים מהמים העליונים של עכשיו. ולמה יהיו יותר עליונים? כי באמת גם עכשיו אנחנו יותר עליונים מהמים העליונים, רק שאנחנו לא מרגישים את זה. ולמה באמת אנחנו יותר עליונים מהמים העליונים? זה נשמות ישראל. למה הם יותר עליונים מהמים העליונים? מה הסיבה? כי באמת כל הבריאה מונגת על ידינו. הקדוש ברוך הוא, תנו עוז לאלוקים. הקדוש ברוך הוא אמר שזה הבחינה שהמלך מסר את המלוכה לבנו בחייו. כשנתן לנו את התורה, הוא אמר, נכון, אני משפיע, אני מחיה, אני נותן את כל השפע. אבל מי קובע לי איך אני אתן? יהודי בעולם הזה. יהודי בעולם הזה מתפלל מנחה, קצת מרגיש לב שבור, מוריד הרבה שפע לעולם הזה. אז באמת, המים התחתונים הם לא באמת תחתונים. הם תחתונים בהרגשה, בהרגשות של הלב שלנו, אבל באמת אנחנו מאוד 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 עליונים. אבל על כל פנים, הרקיע זה ההכנה, זה ההכנה לעולם הרגשות שלנו שמנוגד, מנוגד ומתמרמר למה אנחנו מים עליונים. לכן כתוב במדרש רבה, בראשית, כתוב שמים תחתונים בוכים כמי קודש הבריחו, למה אנחנו גם כן לא עליונים. זה היה הפירוד של היום השני שאותו אנחנו צריכים לתקן. אז יש לנו לתקן את היאור והיאור, זה עוד לא אמרנו מה התיקון בזה, יאור והיאור. התיקון של הרקיע המבדיל בין מים למים, זה בפשטות לתקן את עולם הרגשות שלנו. דיינו לעבוד מאוד, לא לכעוס, לא להקפיד, לא לסנוע, כמה שאפשר, לא לפחד, וכן הלאה. זה תיקון הרקיע שמבדיל בין המים למים. היום השלישי, קצת הזכרנו זה ביום ראשון, אבל קצת נתבונן קצת בעניין של היום השלישי. ביום השלישי הקדוש ברוך הוא אמר לאדמה להוציא עץ, נחזור לעניין של היום השלישי. באמת, עיקר העבודה שלנו זה העבודה של כנגד היום השלישי. מדוע? כי הזכרנו זה ביום ראשון. ביום השלישי הקדוש ברוך הוא ציווה לאדמה שתוציא עץ עושה פרי, שהפרי יהיה כטעם העץ. והאדמה שינתה מהציווי של הקדוש ברוך הוא, והפרי הוא לא כטעם העץ. ולכן כשאדם הראשון חטא, הקדוש ברוך הוא קילל את האדמה, ארורה האדמה בעבורך. אנחנו מבינים שאין הדברים כפשוטם, כי וכי לאדמה היה בחירה אם להוציא עץ או כזה או כזה, וכי למה שהיא לא תקיים את הציווי של הקדוש ברוך הוא. אלא כמו שאמרנו, יש רמז גדול מאוד. אמרנו שזה הכל שלבים בפירוד הנוקבה מהזכר, הרצון לקבל חיות ותענוג מהשכל האלוקי. לכן כתוב בספרי המקובלים שהעץ מרמז על השכל האלוקי והפרי מרמז על הנוקבה, על הבחינה של הרצון לקבל. כשהקדוש ברוך הוא אמר שהעץ יהיה כטעם הפרי, זאת אומרת שהוא אמר שיהיה איחוד שלם, תמיד יהיה קשר ולא יהיה פירוד בין הרצון לקבל ובין השכל האלוקי. זאת אומרת, האדם ירצה תענוג, אבל השכל האלוקי יגיד לו בדיוק איפה התענוג האמיתי, ולא יהיה מניעה לזה. ברגע שהאדמה הוציאה עץ, שאין טעם העץ כטעם הפרי, נוצר פה בעצם עוד שלב בפירוד בין השכל האלוקי לבין הרצון לקבל תענוג. עכשיו אנחנו צריכים תמיד לדאוג לחפש פירות, לאכול רק פירות שהטעם שלהם זה כטעם העץ. איזה פירות יש? יש כמה פירות כאלה. מה? אתרוג. כן, זה הגמרא במסכת סוכה אומרת, אתרוג זה אחד הזה. עכשיו להשתדל באמת לאכול רק אתרוגים, לא זה, לא לאכול פירות אחרים. עכשיו, פה צריך להבין, הרי מצד אחד אנחנו אומרים, מדברים על דברים רוחניים מאוד עליונים. הייחוד של החסדים והגבורות, הנשמה האלוקית, הרצון לקבל. מה זה קשור לעצים?
לכאורה, יש מקום לשאלה. מה זה העניין שזה מתגלה עם טעם הפרי כטעם העץ או לא כטעם העץ? אבל באמת יש בזה יסוד מאוד עמוק. זה הרמב"ן, אור החיים הקדוש ועוד, וכותבים את זה פה בפרשה שלנו, פרשת בראשית. כל הבריאה מגלה בעצם את מלכות השם. ואין איזשהו מהלך אחד בבריאה שהוא לא חוכמה אלוקית. וזה יורד עד אפילו למצב העצים והפירות, גם הם מגלים את החוכמה האלוקית. לכן הקשר הוא ישיר, הדבר הזה. כי לכאורה, אנחנו אומרים, מה זאת אומרת? פירות, עצים, טעם כזה או טעם כזה, מה זה קשור לדברים כאלה רוחניים עליונים? כן, זה קשור. הרמב"ן אומר, אין לך שום פרט בבריאה שלא בעצם הכל, כולם בחוכמה עשית. כל פרט בבריאה, העצים, הדוממים, בעלי החיים וכן הלאה, הכל מרמזים על סדרי הנהגה רוחניים מאוד עליונים. וגם זה הנקודה הזאת של טעם הפרי. בגלל הנקודה הזאת, עכשיו יש לנו פירוד בין הרצון לקבל ובין השכל האלוקי, וזה הכנה למעשה לכל הפיתויים של היצרה של העולם הזה. היצרה מפתה את האדם לכבוד, לממון, תאוות העולם הזה, הגשמיות, כל הפיתויים זה בגלל הפירוד הזה. והיצר הרע שמשתמש כנגדנו לפתות אותנו, איך הוא בעצם מפתה אותנו? מה הכוח הגדול ביותר שלו זה לפתות אותנו? זה לא בעצם התענוג שיש בדברים האלה, זה לא בעצם התענוג של הממון ולא בעצם התענוג של הכבוד ובשאר הדברים, אלא מה הכוח הגדול ביותר שהוא מפתה אותנו? דמיון. הוא מדמה לנו שאם אתה תשיג את הדבר הזה, אתה תהיה בבחינת גן עדן. ניקח דוגמה כבוד. היצר המפתה את האדם לכבוד. היום זה לא מצוי, אבל פעם היו דורות שהיה להם ניסיון גדול מאוד עם הכבוד והגאווה. בדור שלנו זה כבר לא מצוי, הדבר הזה. אז הוא יכול, הוא מכניס באדם מחשבה שאתה מתאים וראוי להיות סגן ראש הממשלה. שלב א', שלב ב', ראש הממשלה. אבל נלך לפי, בהדרגתיות, לא, שלא יהיה ריבוי אור. אז הוא מכניס באדם את הרצון הזה. עכשיו, שאדם עושה את ההשתדלות להשיג את הכבוד הזה, שהוא יהיה סגן ראש הממשלה, כל הדרך, מה מוליך אותו? מה מניע אותו? מה מניע אותו? הדמיון, המדמה, שאם הוא יהיה סגן ראש הממשלה, החיים שלו מקבלים עכשיו הערה מגן עדן. הוא עכשיו מגיע לבחינת גן עדן, יהיה לו כזה נועם אלוקי שאי אפשר לתאר אם הוא יהיה סגן ראש הממשלה. או אדם למשל אומר, הוא רוצה שיהיה לו מיליון דולר בעובר ובשב. אני אומר את זה כי פעם אמרו לי, זה בארצות הברית, זה באזור באמריקה המערבית, לוס אנג'לס, סן פרנסיסקו, זה הם אמרו לי, זה יהודים שם אמרו לי, שהתחלת החיים זה שיש מיליון דולר בעובר ובשב, לא בפקדונות, לא בקרקעות, בתים, בעובר ובשב, זה נקרא התחלת החיים. אני שאלתי אותם, ועד אז? עכשיו, אם למשל למישהו יש חצי מיליון דולר, שאלתי אותם ברצינות, רציתי לשמוע, הם אומרים, זה הכנה לחיים. עכשיו, הם לא אמרו את זה בבדיחותה, הם אמרו את זה ברצינות, ככה הם אומרים. עכשיו, מה הוא חושב? זה שהציב, הגדיר את המציאות החיים כמיליון דולר בעובר ושב, מה הוא חושב? מה בעצם הסברה שלו? ברגע שיהיה לי את המיליון דולר בעובר ושב, הנועם של גן עדן ירד על הנשמה שלי. זה ברור שאני אהיה בנועם גן עדן. עכשיו, בדרך כלל כשאדם מגיע ליעדים האלה, כשזה היעדים, ואדם מגיע ליעדים האלה, בדרך כלל מה קורה לו? אדם עכשיו נבחר להיות סגן ראש הממשלה. מה קורה? פחות מ-24 שעות כל העולם מבזים אותו. הוא התבייש לצאת החוצה ברוב הביזיונות שמבזים אותו. אדם קיבל את המיליון דולר בעובר ושב, פתאום הוא רואה, החיים שלו נהיו מטורפים. הכל שיגונות, זה בדיוק הפוך. הוא לא נכלל בגן עדן, הוא נכלל בגיהנום. כשאדם משיג את התאוות שלו, את הרצונות האלה, בעצם הוא מקבל במתנה חיים של גיהנום. אולי זה טוב, מצד שזה מחפר עוונות. אם הוא היה מחבל לזה, זה היה זה. אם הוא יחפר על קבלת, מי שהולך להיות סגן ראש הממשלה כדי שיחופרו עוונותיו, אז זה לשם שמיים, יחופרו לו כל עוונותיו. זה הדבר הזה. מה בן אדם מקבל? מקבל רק איסורים וצער. אבל נשים לב, שבדרך, מה האדם בטוח ב-100%? ודאי שאני אקבל את הגן עדן. מאיפה נובעת ההרגשה הזאת?
זה הדמיון, זה כוח הדמיון. כוח היצר הרע, עיקר כוחו, זה לא בתענוג האמיתי של הדבר, או במציאות האמיתית של הדבר, זה בכוח הדמיון, ענן של דמיון שהוא משרה על הדבר הזה. יש, סיפרנו את זה פעם, יש עוגה, הגיע לפני חודש לתל אביב, מרכז תל אביב, עוגה מאוסטריה. וכל מי שאכל אותה אומר על העוגה הזאת, עין לא ראתה זולתך. זה טעם. עכשיו, כשאדם שומע על העוגה הזאת, כל מה שמניע אותו זה לא הטעם של העוגה, זה דמיון מה יהיה לו כשהוא יאכל את העוגה. זה נקרא המדמה. לכן, כשהקדוש ברוך הוא אמר, ארורה אדמה בעבורך, אדמה זה מלשון המדמה, מלשון המדיה. זה הדמיונות של העולם הזה, שהוא כלל אותם, הוא אמר, כל הכללות של העולם יבואו בגלל הדמיונות האלה. וצריך לדעת, תמיד שאנחנו רוצים משהו מהעולם הזה, רוח דמיונית שרתה עלינו. זכינו, ברוך השם, יש רוח הקודש, יש רוח דמיון. שרתה עלינו רוח דמיון. חשוב לדעת את הדבר הזה, חשוב לדעת את הנקודה הזאת, כי ברגע שזה יורד על האדם, אדם בטוח שזה המציאות הכי אמיתית. הכוח של הדמיון הזה, זה עושה הרגשה, יש לו הרגשה וסברות, אם אני משיג את זה, אין ספק שאני משיג את האורו של גן עדן. אני כבר בגן עדן. אם אני סגן ראש הממשלה, אני כבר בגן עדן. עכשיו, למה? יש גן עדן תחתון, גן עדן עליון. גן עדן תחתון זה סגן ראש הממשלה, ראש הממשלה זה גן עדן עליון. אדם, עכשיו, אדם, תראו, תדברו, או שתשמעו אדם שרץ לבחירות, ויש לו סיכוי להיבחר, אין אצלו, אין בן אדם שכל כך בטוח שישיג את הגן עדן כמו שהוא בטוח שאם הוא ישיג את התפקיד הזה. אז כל זה, מה השורש העמוק של הדברים? הפירוד בין הרצון לקבל לבין השכל האלוקי. זה הפירוד הזה. הרי כל אדם חכם, טיפה אינטליגנט, רק יישב כמה דקות עם עצמו ויחשוב, מה אני צריך את הצרות האלה להיות סגן ראש הממשלה? הרי לא יהיה לי רגע אחד מנוחה, ולא יפסיקו לבזות אותי, והוא עדיין לא במדרגה של הרב ברלנד שרוצה ביזיונות, אז ממילא זה, אז הוא רק יהיה בצער מכל זה. אתה הולך לגיהנום, אתה מוליך את עצמך במסירות נפש בעצם לחיי גיהנום. רגע, אבל זה הפירוד בין הרצון לקבל תענוגים לבין השכל האלוקי. רבנו אומר ששכל אלוקי מקבלים מיישוב הדעת. תורה י' א', חלק שני, ולכותי מורן. אומר, מה שהעולם רחוקים מהשם יתברך זה מחמת שאין להם יישוב הדעת. זה קצת יישוב הדעת, אדם חושב. מה השטויות שאני בכלל רוצה להשיג? אז זה, ככל שהאדם יותר רודף אחרי העולם הזה, יותר נכלל ומתקשר עם מידת הדמיון, ואז מה שמניע אותו, מה שמניע אותו בעולם הזה זה דמיונות. זה הכוח שמניע אותו, זה דמיונות. זה נקרא הבלים, רוחות והבלים של הרוחות של העולם הזה והבלי העולם הזה, מתעבר, נכנס בתוך האדם וזה מניע אותו, והוא בטוח שזה המציאות האמיתית. לכן, כנגד זה, זה עבודה מאוד מאוד קשה לברר את הנקודה של המדמה. זה פה צריך הרבה תפילה והרבה לימוד תורה, הרבה לימוד התקשרות עם הצדיקים שיעירו בתוכנו את השכל האלוקי. יש כזה מושג בקבלה, בחסידות, שנקרא עליית נשמה, עליית העולמות. למשל, רבנו ארי אומר, בשבת כל העולמות עולים. מה זה המציאות הזאת של עליית העולמות? אנחנו לא רואים שכדור הארץ זז. מה הכוונה עליית העולמות? רבנו ארי מסביר שעליית העולמות זה כוונה, זה מושג רוחני. ברוחניות העולמות עולים. מה זה העלייה הזאת? שהנפש שצריכה לקבל תענוג מקבלת הערה מהשכל האלוקי, מהאור האלוקי. זה הנשמה היתרה. ואז פתאום, לפני שבת, אדם בטוח שתכלית כל הבריאה זה איזה ממון, תאווה, כבוד וכן הלאה. בשבת, אדם מקבל איזשהו הערה מהאור האלוקי, מהחסדים, מהנשמה האלוקית, להתמתן קצת עם כל הרצונות שלו. זה נקרא, כל התכלית של הכל זה להעלות את הנפש שרוצה לקבל חיות ותענוג, להכליל אותה, לייחד אותה יחד עם הנשמה האלוקית. זה כל הסדר העבודה שלנו. זה היה הכנה בשלושה ימים הראשונים של בריאת העולם. ביום הרביעי של בריאת העולם, עוד שלב של הכנה, וזה היה שביום אלוקים יהי מאורות ברקיע השמיים לעיר. המאורות, העניין של תליית השמש, ירח וכוכבים, גם יצרה מציאות מאוד מאוד משמעותית. למעשה, דבר ראשון,
מה תפקיד המאורות? מה תפקיד המאורות? להאיר על הארץ. אבל להאיר על הארץ ולשנות את העיתים. זאת אומרת, כשהשמש מאירה, אז זה יום. כשהשמש לא מאירה, זה לילה. אז אנחנו רואים שיש פה שינויים בדבר הזה. רבנו הארי מסביר פה נקודה מאוד עמוקה בדבר, בעניין של תליית המאורות. ולכן זה שורש של כל מציאות העבודה זרה שבעולם. חז"ל ברוב המקומות בגמרא, איך הם קוראים לעבודה זרה? עבודת כוכבים ומזלות. אז ברוב המקומות זה כתוב כך. עכשיו באמת, למה זה קשור לעבודה זרה? מה עומק הדבר שזה קשור לעבודה זרה, ומה העבודה שלנו יש בנקודה הזאת? למעשה בתליית המאורות נוצרה, התגלתה הנהגה שנקראת הנהגת הטבע. ומהי הנהגת הטבע? הנהגת הטבע, החזון איש מגדיר אותה הרצון המתמיד של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, למעשה טבע, המושג טבע, זה הדברים הקבועים בבריאה. זאת אומרת, השמש תזרח כל בוקר, וכל ערב היא תשקע. וכל דבר קבוע, וכל דבר קבוע שנעשה בעולם, זה הכל בעצם תחת ההנהגה הזאת של הקביעות. וזה הסתרה להנהגת הנס. הנהגת הטבע זה הסתרה להנהגת הנס, ויש לה משמעות מאוד עמוקה שפועלת עלינו. ונסביר למה. נסביר למה הנקודה הזאת. לקבל את המלכות של הקדוש ברוך הוא, זה לא רק ללמוד תורה ולקיים את המצוות. ודאי שכן, אבל זה לא רק. אלא הפנימיות של התורה והמצוות זה לתקן את המידות שלנו. זה להתגבר על כעס, להתגבר על תאוות, להתגבר על גאווה, על הקפדה וכן הלאה. ההנהגה של הטבע בעצם היא יוצרת מציאות שכביכול אין צורך לעבוד על המידות. מדוע? ניתן דוגמה כדי להבין זה. היה איזה מדען שהמציא מכונה הכי משוכללת בעולם. איזה חללית, לא משנה, מחשב הכי משוכלל בעולם. כולם מתפעלים ומחאו לו כפיים, ובאמת זה המכשיר הכי משוכלל שיש, שהוא המציא את זה. השאלה היא כזאת, האם כדי שהמכשיר יעבוד טוב, המדען הזה צריך לעבוד על מידת הכעס? או הוא צריך מחר בבוקר שהוא הולך לעבודה יותר לשמור את העיניים? כולנו מבינים מה הקשר. המכשיר לא קשור בכלל לעבודת המידות. ההנהגה של הטבע היא בעצם מאפשרת השתמשות בכוחות בעולם, בבריאה, במציאות שלנו, להשתמש בזה ולא לעבוד על המידות שלנו. וכל ההטעיה, כל ההטעיה, ההנהגה הזאת ירדה, התגלתה בבריאה ביום הרביעי. ביום האלוקים מאורות ברכי השמיים. אז התגלתה בעצם ההנהגה של הטבע. ההנהגה של הטבע, הכוונה זה הקביעות שיש בהנהגת העולם. כמו שבלשון הרצון, הלשון החזוניש, הרצון המתמיד. ברגע שהיה את ההנהגה הזאת, ברגע שהיה את ההנהגה הזאת, היא מאפשרת את כל הכפירה ואת כל הקלקול של העולם, למעשה. למה? כי אדם רואה, אני לא מחויב לאף אחד. אני המצאתי מכשיר שעובד, שכל כך מועיל לי, ואני יכול לשלוט, אני יכול לעשות בו הרבה דברים, אין לי שום צורך לתקן את עצמי כדי שהמכשיר יעבוד טוב. וזה למעשה, יש את הנהגת הטבע בגשמיות, ויש את הנהגת הטבע ברוחניות. הנהגת הטבע ברוחניות זה לדעת להשתמש בכוחות רוחניים קבועים שיש בבריאה. המדע עשה מסך. מה זה המסך הזה? אין שום דבר מעבר לגשמיות. אז בוא נשתמש בגשמיות הכי טוב. זה המדע. מה שמעל המדע, זה בעצם מדע הכוכבים והמזלות, זה לדעת שיש כוחות רוחניים קבועים ואפשר להשתמש בהם בקביעות, בכוחות הרוחניים האלה אפשר להשתמש בהם בקביעות בלי שום דין וחשבון של מוסר או להתייחס למלכות השם. מי היה שורש של זה? אחד השורשים הגבוהים של הבחינה הזאת, פרעו, נמרוד במגדל בבל. הם ידעו להשתמש בכוחות רוחניים, בכוחות הרוחניים הקבועים. כמו שהשמש זורחת כל יום, יש השפעות רוחניות קבועות. ומי שיודע את זה יכול לשלוט על כל העולם. קטר מרירי? מה? שאין אותך קטר מרירי לקראת צהריים? עדי, אתה יכול בסוף. מה? בסדר, בסוף.
בין היתר, זה כן, זה אחד הדוגמאות. אבל הם ידעו, וזה היה בעצם הוויכוח בין אברהם לבין נמרוד. שורש האמונה הזה מתחיל משם. מדוע? כי נמרוד אמר, נמרוד הם היו חכמים מאוד מאוד גדולים. כל המגדל שהם בנו זה היה עם מלאכים, עם כוחות רוחניים עצומים. היה להם שם תוכנית אסטרטגית מופלאה. הם רצו לעשות מגדל שהם יוכלו לטפס בתוך המגדל ולצאת מהאטמוספירה, מהכוח המשיכה של כדור הארץ, והיה להם מכשירים וכוחות לעוף, אמרו, אם יהיה מבול, אני אלך לירח. חכה עד שכדור הארץ יחזור למעם, הם רצו ללכת לירח, זה הייתה אחת הסיבות שהם בנו את המגדל. ואברהם אבינו, מה הוא אמר לנמרוד? מה הייתה המלחמה ביניהם? הוא אמר, נכון שאתה יודע כוחות קבועים, טבעיים, ויש בהם עוצמות, ואפשר לעשות בהם הרבה דברים, זה אמת. אבל דע לך שעל כל זה יש מלך. לא תוכל להתחמק בעצם מהרצון של המלך בכל הדברים האלה. מה נמרוד טען כנגדו? נמרוד טען שאין מלך? עזב השם את הארץ. נכון, הוא ברא את העולם, אבל עכשיו אין לו שום עניין בעולם הזה, הניח פה כוחות, בוא נשתמש בהם להנאתנו, לצורכנו. ואם יהיה חס ושלום, יהיה משהו, נמרוד אומר, אם יהיה איזה מידת כעס, אני לא יודע, אולי שם יתעצבנו עלינו, נעשה את המגדל ונצא מכדור הארץ, יירגעו, נחזור לכדור הארץ. הם רצו לעשות טיולים, הלא חזור, זה דבר הזה. ביום הרביעי נקבע בבריאה, בעצם נברא בתוך הבריאה, הבחינה הזאת של המציאות הטבעית. כמו שאמרנו, המציאות הטבעית זה הטבע, זה נקרא טבע, זה נקרא חיצוניות העולמות. הבחינה הזאת, והטבע וחיצוניות העולמות זה אומר ההנהגה הקבועה של הקדוש ברוך הוא, שהוא לא משנה אותה בעקבות ההתנהגות שלנו. עם ישראל, כל העבודה של עם ישראל זה תמיד להתעלות מעל הנהגת הטבע. אפילו שאני רואה שיש דברים קבועים, יש כוחות, יש פה דברים אמיתיים, זה לא שהם לא דברים אמיתיים, זה דברים אמיתיים. אבל, תדע לך, תמליך את הקדוש ברוך הוא גם בדברים האמיתיים האלה. למעשה, זה היה הוויכוח בין משה לפרו. שמשה בא ואמר לפרו, השם שלח אותי, שלח את עמי ויעבדוני, מה הוא אמר לו? מי השם אשר אשמע בקולו? מה הייתה הטענה בעצם של פרו? הוא לא היה טיפש פרו. מה הוא טען בעצם? הוא אמר, אין כזה דבר מלכות בעולם הזה. אין מלכות השם בעולם הזה. העולם הזה הוא טבע. מה זאת אומרת? אני יודע חוכמות גדולות מאוד לשלוט, אני יודע חוכמות מאוד להגביר את ההנאות, את התאוות, כי היה להם עניינים גדולים עם הדבר הזה. אין לנו שום צורך לבלבל את הראש ולהכניס את המלכות של הקדוש ברוך הוא לתוך המציאות הזאת. משה, אתה אולי הלכת במדבר הרבה שנים, אני לא יודע, אולי לקחת שם איזה, ראית איזה שיח, כתבת שם איזה פטריה, משהו קרה לך, זה השתגעת, אין כזה דבר. תשימו לב, למעשה, זה אותה טענה קצת יותר נמוכה. היום, זאת הטענה. מה אתה מכניס מוסר וצדק ויראת שמיים לתוך החיים שלנו? מה חסר לנו בחיים? אני עכשיו אומר את הטענה של אלה שכופרים במלכות השם. כמו שכל העניין של הגאווה. העניין של הגאווה, לא סתם קוראים לזה מצד הגאווה. כי זה באמת השורש שלו, זה במרד השם. גאווה בלמרוד בהנהגת השם. אדם יש לו שיגעון. תחיל את השיגעון שלך. למה לעשות את זה דגל של תרבות? זה שורש התרבות. השורש הזה זה למרוד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. לכן הם נלחמים נגד כל יהודי שרוצה לגלות את השם. המלחמה האמיתית זה כנגדנו. הם חושבים שאם הם יבטלו אותנו מן העולם, אז גם יבטלו את אז אף אחד לא ידבר פה שטויות, אנחנו נעשה מה שאנחנו רוצים. אבל על זה הגמרא במסכת עבודה זרה אומרת, מה הקדוש ברוך הוא אומר על הדבר הזה? יושב בשמיים משחק, אומר, את מי תבטלו? את העם שלי, את הבנים שלי, את מי תבטלו? את הרצון שלי, הם המגלים את הרצון שלי. אז זה היה בעצם ביום הרביעי של בריאת העולם. הדבר הזה זה היה הבחינה של הדבר, זה להוריד לבריאה את הנהגת הטבע. וכל העבודה שלנו זה לראות שאין טבע. זאת אומרת, לראות שבאמת, באמת הטבע זה כמו כיסוי, זה כמו כיסוי על הדברים. ביום יום, העבודה ביום יום על העניין של הטבע, אי אפשר להילחם. המושרש בתוכנו, ההרגשה של עוצמת הטבע היא מאוד חזקה בתוכנו.
ולא באשמתנו. גדלנו לעולם, לתרבות ששידרה לנו ומשדרת לנו ללא הפסקה. העולם טבעי, וכן הלאה, לכן זה נכנס בתוכנו, בניסיונות שיש לאדם ביום יום. האדם צריך להתבונן, להתפלל, לראות שעד כמה יש השגחה פרטית והשגחה אישית על כל דבר ודבר. כמו שמפחדים בתוך הבית, להגיד, לחזק, לדבר, דיבורים של אמונה, דיבורים של השגחה פרטית. עכשיו, הזמן מאוד מסוגל לזה. זה זמן מאוד מסוגל לשבירת המסך הזה של הטבע. כשקוראים כאלה דברים, בפרט שאנחנו לפני גאולה, זה מה שהקדוש ברוך הוא עכשיו רוצה. אמר לי היום, תלמיד חכם, אמר לי דבר יפה. אמר לי, באלף השביעית, ההורים יספרו לילדים, אתם יודעים, פעם היה הנהגה של הסתרת פנים, ולא ראו את השם בעין כל רגע ורגע. ספרו את זה, תראה. זאת אומרת, הנס יהיה כל כך פשוט וגלוי לעין, שכולם ידעו את זה. אבל הנהגה של הסתרת, הילדים לא יבינו. מה זאת אומרת הנהגה? מה, לא ראו שהשם מולך על העולם? זה ממש אוטוטו זה יהיה, אוטוטו. יצטרכו, זה ממש יהיה קשה להסביר מה זה ההנהגה של הסתרה. השם מסתתר, כתוב, יש, ראיתי מדרש, שאדם יבוא לקוץ תאנה בשבת. יבוא לקטוף בשבת תאנה. אז כתוב במדרש, יהיה אור רוחני מעל התאנה, אסור לקטוף אותי בשבת. אדם יראה, הבריאה תדבר איתו. הבריאה תדבר עם כל אחד מאיתנו. זה היה המציאות הפשוטה. ככה היה ההנהגה של המציאות הפשוטה. בכל דבר ודבר, יראו את הרוחניות האלוקות בכל דבר ודבר. אז זה העבודה שלנו כנגד זה. למעשה, העבודה מתחלקת לארבעה ימים האלה, כי בחמישי שישי זה כבר בריאת הנפשות החיוניות, הנפשות המתנועות בעלות תנועה. יום חמישי זה העופות והדגים נבראו, זאת אומרת לא התחדש עוד יסוד בבריאה, אלא התחיל ההכנה לקראת בריאת האדם. האדם ביחס לשאר הבריאה זה הנפש החיונית. תשימו לב, חוץ מדומם וצומח, עד יום חמישי של בריאת העולם אין עדיין נפש חיה, אין את הבריאה הזאת. העופות והדגים ביום החמישי, החיות והבהמות ביום שישי בבוקר, ואחר כך מיד האדם, כדי לתקן את כל הבריאה, האדם נברא. ובאמת האדם הראשון תיקן הרבה, אבל בחטא הוא קלקל הרבה בנקודה הזאת. יש לנו, על כל יום ויום יש לנו בעצם סדר של עבודה. מצד הבריאת הבהמות, חיות, קודם לכן העופות והדגים, זה יש לנו אחריות לדאוג לכל הבריאה. מצד זה שנדע, כל הבריאה תלויה בנו. זה כשאדם מתקן, הוא מתקן את כל הבריאה איתו. כשאדם מקלקל, הוא מקלקל את כל הבריאה איתו. לגבי כל אחד מהארבעה ימים הראשונים, זה היום הרביעי זה לתקן את הראייה ואת ההצמדות להנהגת הטבע. היום השלישי זה הפירוד בין השכל האלוקי לבין הרצון לקבל, זה בין הרצון לנוקבה. ואחד הדברים זה שעכשיו הקדוש ברוך הוא תובע אותנו על הדבר הזה. מה התביעה שלו עלינו? שאדם חי במציאות שהוא רוצה וצריך לקבל תענוג מהעולם הזה, מה יעשה האדם? בפרט שהורידו לנו כזה סטרה אחרה גדולה בדור שלנו, מה הוא יעשה? לא דורשים מהאדם להיות צדיק ולא לקבל חיות מהעולם הזה, כי האדם לא יכול, זה לא בידינו. מה דורשים מאיתנו? תדע שיש נועם אלוקי ותרצה אותו ותתגעגע אליו. בעיקר העבודה שלנו זה לדעת שלהיות עם הקדוש ברוך הוא זה הרבה הרבה יותר טוב מכל תענוגי העולם הזה, ולהתגעגע, לפתח בתוכנו את הגעגועים. זה עומק תיקון הנוקבה. עיקר ההקפדה בדור שלנו זה על הנקודה הזאת, על התיקון הנוקבה. ותיקון הנוקבה זה לא שאדם יכול להוציא את עצמו מרצונות של העולם הזה. באמת אדם לא יכול להוציא את עצמו. בלי סייעתא דשמיא אדם לא יכול להוציא את עצמו. אבל מה כן אדם יכול לעשות? מה הבחירה שלנו? תדע שיש נועם אלוקי גדול, ותבקש הרבה מהקדוש ברוך הוא. אחד הרמזים, שזה עיקר ההקפדה, השבוע סיפרו לי זה, אחר כך גם הייתי זה, כתוב את זה באיזשהו, הייתי במאמר או בעיתון, הייתי, אני לא זוכר, אז זה דבר פלאי, אבל הטבח הנורא שהיה, קוראים לזה כבר פרעות השנה הזאת, זה היה החמאס, ידוע. בתוך החמאס,
לא ממש, יש כוחות, יש להם יחידות. איך קוראים ליחידה שביצעה את זה? זה באמת פלא. נוגבה. נוגבה. כן. זה, הם כותבים את זה נון וב, כף, בית, לפעמים א', לפעמים א'. נוגבה. נוגבה. הם לפעמים קוראים לזה נוגבה, אבל זה, זה לא... זה ממש מרמז שעד כמה זה תיקון הנוגבה. כי הקדוש ברוך הוא רוצה לגלות את הנועם שלו בעולם. אבל הוא לא יכול לעשות את זה עד שאנחנו לא נתעורר. לכן אנחנו צריכים לצעוק לשם. גם אם האדם עכשיו, הוא עוצם את העיניים, הוא רואה עוגות קצפת מרחפות מול העיניים שלו. יש, מישהו סיפר לי שיש לו איזו בעיה כזאת. אבל כל פעם שאני עוצם את העיניים, אני רואה לפחות 10 עוגות קצפת מרחפות לי מול העיניים. בסדר, אתה נמצא בזה. אתה יכול לצעוק מהמקום הזה לקדוש ברוך הוא. בורא עולם, תציל אותי. תראה איפה אני נמצא, תראה באיזה שטויות, באיזה דמיונות אני נמצא. ובוודאי שמי שיצק את הנקודה הזאת, בוודאי שינצל. בוודאי שינצל. נגיד, לסיום, התיקון, אמרנו, אז התיקון של היום הרביעי זה תיקון המציאות של הטבע. היום השלישי זה הפירוד בין השכל היוקי לנוקבה. התיקון של יום שני זה רקיע, מבדיל בין מים למים. אבל חייב שהתיקון יגיע עד למקום של יאיר ויאיר, שזה שורש הפירוד. זה שורש הפירוד בתוכנו הוא במקום כל כך פנימי ודק שאין לנו מודעות למקום הזה. אנחנו לא מכירים את המקום הזה. זה רק צדיקים מאוד מאוד גדולים זכו להשיג את התיקון הזה של הפירוד בשורשו. שבסיפור בראשית זה מתגלה יאור ויאור. שם זה מתגלה שזה מרמז על הפירוד שיש, זה נקרא בשביל המקובלים ביחידה שבנפש. ובשורש הנפש יש שם הפירוד ואותו צריך לתקן. אבל אין לנו שום אפשרות לתקן את המקום הזה. אין לנו שום אפשרות כי אנחנו לא מודעים לו בכלל. אנחנו בכלל לא מכירים את הדבר הזה. התיקון של זה, זה נעשה רק כשאדם מאוד מתחזק ומתעצם בתוכו לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה. זה למעשה התיקון של זה, של הפירוד. ככל שאדם מתחזק בנקודה הזאת, ולא טוען, לא מתמרמר על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, אז הוא מתקן את הפירוד בשורש הפנימי ביותר. וזה ממשיך תיקון על הכל. זה מה שרבנו אומר בתיקון הכללי, שזה, התיקון הכללי זה נקרא, הרבנו אומר, ממשיך, איך הוא אומר לבנונית לתוך הגידים. זה מהשורש של העליון ביותר, זה ממשיך תיקון לכל הבחינות. לכן זה נקרא התיקון הכללי. אז התיקון הכללי זה, בבחינה הזאת, זה לתקן את זה, לתקן את הכעס ואת ההקפדה. לכן הקדוש ברוך הוא לפעמים מרגיז אותנו, מנסה אותנו. קצת מעצבן אותנו פה, קצת מעצבן אותנו פה, ואדם צריך לדעת, לדעת, מנסים אותי וזה לטובתי, ולקבל את זה. זה היה למעשה, אם אנחנו נסתכל, אחד הדברים שהקדוש ברוך הוא מנסה אותנו בדבר הזה, זה כשהקדוש ברוך הוא נותן לה, כשאדם מרגיש שכל מה שהוא עושה, הוא לא מוצלח. היום יש הרבה בעיות שאדם מרגיש שאני מהרגע שנולדתי אני כישלון וכן הלאה. עכשיו, כשרואים שאדם מדוכא מזה שהוא מהרגע, מאז שהוא נולד הוא בדיכאון, השורש הפנימי של זה, זה הפירוד בפנימיות, פשוט לא מקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. כי אם אתה מקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, מה אכפת לך אם אתה כישלון או לא? השם רוצה שתהיה ככה. תקבל את זה בשמחה. מיד אדם, אם אפשר לקבל את זה, מיד אדם יהיה שמח. מי צריך להצליח? זאת אומרת, איפה כתוב שזה צריך? בטבעיות כן. מצד ההנהגה הטבעית כן. אבל מצד השורש, ברגע שזה, רבי נתן כותב, ברגע שאדם רוצה רק את הנועם של השם, מה אכפת לו? מה המעשים החיצוניים? מה העניין שלהם? אבל כשאדם מקבל ביזיון, תחושה של כישלון, ואיפה הכישלון, איזה ביזיון הכי קשה לאדם, שכביכול הוא מקבל איתותים משמיים, סימנים משמיים, אולי רוח הקודש, לא רוצים אותך בכלל, לא אוהבים אותך, אתה בכלל לא רצוי. זה הניסיון הכי קשה לאדם, כשברגע שהוא מקבל את זה. אם את זה אדם מקבל באהבה, אם אדם מקבל את זה באהבה, הוא יתקן עד השורש של הדברים, את ההנהגה הזאת. לכן, גם בפרשה יש את הסיפור הזה.
קין היה עובד אדמה, אבל היה רועה צאן, וקין היה עובד אדמה. ובאמת העבודה של קין זה העבודה הכי גבוהה. להיות עובד אדמה זה העבודה הכי גבוהה. למה? כי מה זה עובד אדמה? לתקן את כל המדמה של העולם הזה. הרבנו אריק כותב שקין יותר גבוה מאבל בשורשו. ואז קין במנחה שאבל הביא, והמנחה שקין הביא, זה לא מנחה ששם הם הביאו לקדוש ברוך הוא מפרי האדמה או מהצון. הם עסקו עם כוונות לתקן את כל העולם ואת כל הבריאה. ומה שהוא הביא מפרי האדמה, ורשי כותב, מן הגרוע, מה זאת אומרת? מה, קין, על מה התקמצנת? כל האדמה בעולם זה שלך. על מה התקמצנת בעצם? וכי, אפשר לעלות על הדעת שקין היה נביא. אז מה, הוא התקמצן, הוא הביא תפוחים לא יפים. רשי אומר, מן הגרוע. אז פעם הרב הסביר נקודה מאוד עמוקה בעניין הזה של קין. זרע פשטן, פשטן זה הגבורות. הגרוע, הכוונה, שקין כיוון לרדת לדמיונות, לברר את כל הדמיונות של המציאות. זה נקרא לברר את כל הגבורות הקשות ביותר, ולהמליך את הקדוש ברוך הוא במקומות הכי קשים. הקדוש ברוך הוא אמר, אתה נכנס למקומות הכי קשים לתקן אותם, בוא, בסדר, אז אני אעזור לך. איך הוא עזר לו? ואל קין ואל מנחתו, לא שעה. לא שעה. שימו לב שיש פה כפל לשון. לכאורה, מה היה צריך להיות כתוב? גם אל קין וגם אל מנחתו. היה צריך להיות כתוב, ואל מנחת קין, לא שעה. מה זה ואל קין ואל מנחתו לא שעה? כי הוא לא קיבל. אמר לו, הקדוש ברוך הוא כביכול אומר לקין, לא רק את המנחה שלך לא רוצה, גם אותך אני לא רוצה. זה בעצם ההסתרה והצמצום הכי גדול שיכול להיות. על מיד כתוב, מה קרה לקין? ואיחר לקין מאוד, ויפלו פניו. הוא נכנס לצמצום. נכנס לצמצום, איך הקדוש ברוך הוא מיד מסייע לו. מה הפסוק שמיד אחרי זה? ויאמר השם אל קין, למה חרה לך ולמה נפלו פניך? מה השאלה? מה השאלה? למה נפלו פניך? אתה ביזית אותי בביזיון הכי גדול, אז בגלל זה נפלו פניי. אז מיד הקדוש ברוך הוא אמר לו, הלא אם תטיב סט, ולא תטיב לפתח אתה תרובץ ולך תשוקתו. מה זה? הלא אם תטיב סט. מה הכוונה של המילים האלה, הלא אם תטיב סט? יש כמה פירושים על זה. אחד הפירושים העמוקים זה שאני ביזיתי אותך ונתתי לך את ההרגשה שאני לא רוצה לא אותך ולא את המנחה שלך, על זה תיטיב. תסתכל על זה בעין טובה. אל תיפול בדעתך גם מזה שקיבלת ממני את הביזיון הכי גדול. ואם קין היה יודע לעשות את העבודה, היה מצליח לעשות את העבודה הזאת, מה היה קורה? סט. מה זה סט? אתה יותר גבוה מאבל, הרבה יותר גבוה מהמנחה של אבל. כי המנחה שלך זה להחזיק מעמד בביזיונות ובצמצומים. אז לכן ביזיתי אותך, לא בגלל שלא קיבלתי את המנחה שלך, אלא אתה רצית לתקן את כל ההסתרות של כל הדורות, כל הצמצומים של כל הדורות. קבל את הביזיון הזה באהבה. אז הקדוש ברוך הוא עזר לו בנקודה הזאת. רואים איזה ניסיון גדול, שמיד אחרי זה כתוב, פסוק אחרי זה הוא כבר הרג את אבל. הקדוש ברוך הוא אמר לך, תסתכל בעין טובה, תסתכל בעין טובה, וזה העין טובה שאתה הולך ואתה הורג את אבל. נלמד מפה כמה קשה לבן אדם, שהקדוש ברוך הוא אומר, תסתכל בעין טובה. וכמה קשה לבן אדם לקבל בעין טובה את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. באמת זה ניסיון עצום. זה צריך לבקש הרבה רחמים מהקדוש ברוך הוא שנזכה לקבל את ההנהגה שלו בעין טובה. אדם יתפלל, אז יעזרו משמיים. אחרת אי אפשר, כי הטבע שלנו מנוגד לזה מאוד. זה כעסים, זה הקפדות. הוא כועס על הקדוש ברוך הוא, אבל מהכעס על הקדוש ברוך הוא יורד ומשתלשל כעסים עכשיו גם על אבל. אז גם אבל לא בסדר. אם הקדוש ברוך הוא לא בסדר, גם אבל לא בסדר. ואם אבל לא בסדר, אז גם הקדוש ברוך הוא לא בסדר. זה מיד, כולם נהיים לא בסדר. זה, מי שראה שאדם שייחס להתמרמרות, פעם היה לי איזה לימוד בדבר הזה. זה היה לפני יותר מ-10 שנים. עליתי למונית בירושלים, נסיעה ברוך השם רק של 10 דקות. אז היה שם איזה מחלוקת עם משרד התחבורה על הנהגי מוניות, לא הייתי מעודכן. עכשיו הוא אמר לי, אתה יודע, משרד התחבורה הם לא בני אדם, הנהג מונית אומר לי, הם לא בני אדם. אני שתקתי כי לא ידעתי בדיוק על מה הוא מדבר. אז טוב, אמרתי, אז תשתוק. אז הוא ראה שאני שותק, והוא הבין ששתיקה כהודעה אדמי, שאני מסכים איתו. לא התנגעתי, פשוט לא הסכמתי, כי לא ידעתי על מה מדבר. אז הוא אומר לי, תדע לך, לא רק משרד התחבורה לא בסדר, כל הממשלה לא בסדר.
המשכתי לשתוק. הוא ראה שאני מסכים איתו, אז הוא אמר לי, לא רק הממשלה, גם הכנסת. בקיצור, הוא הגיע, חצי כדור הארץ לא היה בסדר. 8 דקות, זה ראיתי, זה כל, חצי כדור הארץ לא היה בסדר. עכשיו, בקצב הזה, אם הייתי איתו עוד 10 דקות, הוא היה מגיע גם להיסטוריה שלו היו בסדר. כולם לא בסדר. זה ויפלו פניו של קין. זה השורש מהנקודה הזאת. לכן, העבודה שלנו בזה, זה מאוד לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה. כמובן, כמו שאומרים, קל להגיד וקשה לקיים את זה. אבל כל פעם שנדע, אנחנו אומרים את זה כתמרור בדרך. לא שאנחנו נחליט ואנחנו, הלוואי, שנחליט ואנחנו ביעד הזה. לא. שנדע שזה הכיוון של העבודה שלנו. ולבקש מהשם, תעזור לי לא להקפיד עליך, תעזור לי לא לחוס עליך, תעזור לי לא לחוס על הילדים, על האישה, על ההורים, על החברים. היום ראיתי איזה מאמר, שמישהו שעכשיו דן, אם זה מחדל או דברים אחרים, אז הוא כותב שם, זה כפירה. מה אתה מתעסק עכשיו עם הדברים האלה? זה באמת נפקמינה? תדע לך, בוא, איך שלא יהיה, מה זה משנה איך זה ישתלשל בעולם? השורש הזה, זה השם עשה את זה. השם עשה את זה. עשה בדרך כזאת, אולי בדרך כזאת, יש... זה בסדר, זה סברות ורעיונות שיכול להיות גם אמיתיים, אבל זה לא משנה. המשנה הוא פה שהקדוש ברוך הוא מסר לנו, מסר לנו. עכשיו זה... יש מלחמה, יש דין קשה בעולם. אבל צריך להאמין באמונה שלמה שיש עת רצון מאוד גדולה בשמיים. עכשיו, עת רצון גדולה מאוד בשמיים להתחזק, לקבל את התפילות. היום אפשר להרוויח, בעבודה רוחנית אפשר להרוויח, מה שבזמנים כתיקונם זה לוקח שנים. אדם יכול היום בזמן קצר יחסית להשיג את זה. כי רבנו ארי אומר, שהקדוש ברוך הוא רוצה להוריד אור גדול לעולם, העולם לא יכול לקבל אותו, אז מה הוא עושה? הוא עוטף אותו בחושך. אז יורד ערפל לעולם. אבל תדע שבתוך הערפל הזה יש אור גדול. זאת אומרת, עכשיו אפשר להתחזק מאוד, להתחזק בדבר הזה. יהי רצון שנזכה לזה. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.